מעניין ומוזר. אנחנו נכנסים, בואו כתוב רק שהכתבים שכולם יוכלו לראות עוד טיפה פנימה. נכנסנו כאן לשורה של חדרים חצובים בסלע. אתם רואים שקירות הסלע, סליחה, אני רק אזוז ביניכם, קיר סלע יוצר את החדר. כל החדר הזה חצוב בסלע, גם כאן חדר חצוב בסלע וגם כאן חדר חצוב בסלע וכן הלאה. בתוך הרצפה של החדרים האלה משהו מוזר, מין חריץ עגול כזה, וכאן, סליחה אדוני, יש כאן גומחה בקיר, חריץ עגול ושקע. מה זה הדבר הזה? הכל מלפני אלפי שנים, כן? מה זה הדבר הזה? ככל הנראה כאן היה בית בד. זאת אומרת, הניחו כאן את הזיתים, קורה, שכאן המשקולת מורידה את הקורה, וכך אתה יכול ליצור את השמן. אז הנה מתאים לחנוכה שמן זית, ומתקדמים הלאה. מוצאים פה חדר נוסף. בחדר הזה, תראו לאן אני הולך, יש כאן מין מלבן מוגבע, שאני עכשיו עומד עליו, שוב מין שקע עגול כזה, ותעלה שמנקזת, אתם רואים אותה? כמו מחזר כזה, תעלה שמנקזת את הנוזלים החוצה. הלאה, מתקדמים לעוד חדר, לכו איתי, לא נשאר לביקורי קהל, נכון? זה כתב אשורי עתיק. זה חידה. אבל זה ארכיאולוגיה העניין, זה לא אנחנו. אז תראו, מה שאתם רואים כרגע זו חידה שאף אחד לא יודע להסביר אותה. והארכיאולוגים שגילו את הדבר הזה, שאתם מביטים אליו, עשו כאן דבר שנדיר מאוד בארכיאולוגיה. כשהם גילו את הדבר הזה, הם פרסמו את זה באינטרנט ואמרו, כל מי שיש לו מהעולם רעיון, שישלח לנו רעיון, כי אנחנו לא יודעים להסביר את זה. אני אגיד לכם גם למה. כי לפי מה הארכיאולוגים יודעים להסביר דברים, אם מכירים אותם ממקומות אחרים, הדבר הזה הוא פשוט ייחודי. מה זה? מין ויים כאלה, נכון? צורה של וי כזאת חצובה בסלע. זה לא מפדר מלאכים שלו, נכון? באמת כנענים? לא, זה כנראה, לא ודאות, אבל כנראה מתקופת בית ראשון, לא כנענים. זה לירשיהו. רגע, לאט לאט. פה יש חור עגול, פה שוב מין כמו בית בד כזה, נכון? ופה יש חדר נוסף. מיני גולף. חדר נוסף. אולי יש בהמשך עוד חדרים, לכו תדעו, פשוט עדיין לא התגלה. בכל אופן, הדבר הזה שאתם רואים פה, אמרתי, הוא חידה. הם קיבלו תשובות מכל העולם, אנשים שהיה להם רעיונות, מה זה הדבר הזה? רעיונות שונים ומשונים, אבל תראו, יש כאן עוד דבר. כאן יש מין חדר קטן פנימה, נישה כזאת פנימה, גומחה כזאת. כאן זה היה קיר שסתם את זה, תסתכלו איפה אני מצביע, היה כאן קיר שסתם את זה, במכוון, ומאחורה, בתוך החדר הקטן הזה התגלו הרבה מאוד משקלות נול. יודעים מה זה משקלות נול? כשהיו מכינים בתים, יש שתי וערב, נכון? אתה צריך משהו שימתח את החוטים של השתי כדי שאתה... הנח של עמוס. בסדר? אז זה נקרא משקלות. כאן מצאו הרבה מאוד משקלות כאלה. לא רק זה, מצאו בתוך החדר שבו אנחנו עומדים. הרבה מאוד משקלות שמופיעים בתורה. למשל, מי לא מכיר את הפסוקים בפרשת כי תישא? בקע לגולגולת מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל. מה זה המילים האלה? גרה, בקע, שקל. גרה, בקע ושקל זה סוגים של משקלים שהשתמשו בהם בעולם של תקופת התנ"ך. אתם רואים פה אבן ניצבת, או בתנ"כית מה זה עריכה ותנ"ך? מצבה, רבותיי, אבן ניצבת זו מצבה. כאשר יעקב אבינו לוקח את אבן אשר שם מרעשותיו וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה ויעצב. אז מה זה מצבה? מצבה זה לא קשור לקבורה. מצבה זה אבן שהעמידו אותה. פה אתם רואים אבן שהעמידו אותה, רואים שאבנים קטנות תומכות בה, זה נקרא מצבה. דבר ידוע מאוד מהרבה מקומות בארץ מהתקופה הזאת. כמו שאתם יודעים, בימי האבות זה היה מקובל, חז"ל גם אומרים שבימי האבות זה היה מותר, ואחר כך זה נאסר, נכון? הייתה אהובה בימי האבות והפכה להיות צנועה אחר כך. זו מצבה מימי בית המקדש הראשון. עכשיו, אז מה יש לנו כאן? מצבה, שזה עניין של כמובן פולחן, נכון? נסכים, קורבנות וכו'. מצבה. חדרים מוזרים חצובים בסלע. כאשר יש לנו כאן סימנים של ייצור שמן, סימנים של ייצור בדים, כאן, שימו לב לעוד דבר מעניין, יש לי פה מקום, מין כמו שני חריצים שאני יכול להכניס את האצבעות שלי, כלומר זה מקום מצוין לקשור מה? להשחיל פה חבל לקשור מה? בהמה. פה יש לי, כמו שהראיתי לכם, מקום, במה מוגבעת ורכוז נוזים. עושה רושם שכל האזור הזה זה מה שנקרא אזור פולחני. כלומר, יש כאן הקרבת קורבנות, ולכן יש לי את הבמה המוגבעת שם עם המרזב. יש לי כאן ייצור שמן, ויש לי כאן בדים. האם אנחנו מכירים איזשהו הקשר בתורה של ייצור בדים לצורכי קדושה? בוודאי. הנשים הטובות את העיזים, נכון? וגם ייצור שמן, כמו שרגע ציטטתי מיעקב אבינו.
אז זאת אומרת, יכול להיות שכל הסיפור הזה כאן בעצם סובב סביב מה שיש בחדר המרכזי, שזו המצבה, ויש כאן איזשהו מתחם של עבודת השם מימי בית ראשון. עכשיו, אני מזכיר לכם שהדבר הזה הוא אסור. אמנם כנראה זה לא עבודה זרה, כי לא התגלו פה צלמיות. אגב, בירושלים התגלו מאות צלמיות, אפילו יותר. מה זה צלמיות? פסלים של עבודה זרה, קטנים כאלה. אנשים שלא מכירים, אתכם זה לא מפתיע. לקראת סוף בית ראשון, מישהו כיסה את כל המתחם. מה זה כיסה? רגע, שנייה. נהדר בדיוק, אבל מה זה כיסה? זה לא שהוא ניתץ, הוא כיסה. הוא כיסה, וזה מוכר לנו מאוד מקומות. למשל, מערד. בערד גם התגלה מקדש מתקופת בית המקדש הראשון, שבסוף בית ראשון, בימי יאשיהו, כיסו אותו. ככל הנראה, השערה של החוקרים היא שהוא לא ניתץ אותו כמו שמנתצים, שאמור לנצם פסל של עבודה זרה, כמו שכתוב שאת האשרה וכו' הוא שרף בנחל קדרון, נכון? שמוצאים פה משהו שהוא עם ייצור של שמן זית וייצור של בדים ועם משקלים מדויקים, אולי קשור באמת לאיזושהי עבודה של הקדוש ברוך הוא, עם מצבה שהיא מקום של עבודה פולחן, אבל בלי הצלמיות, אז כנראה עבודת השם, וכל זה נגנז סוף בית ראשון, אולי קשור באמת למה שעושה יאשיהו, שמטהר את ירושלים, וגם את הבמות הוא מפסיק ומרכז את כל עבודת השם בבית המקדש.